שלום לכולם, מדריך חדש במאיה. זו אולי פעם שלישית שאני מנסה כבר לעשות את הסרטון הזה. מתסכל נורא נורא, אבל בכל זאת יש לי מטרה ללמד אתכם במאיה, ובואו נראה מה אנחנו נעשה. אז ככה, אני רוצה ליצור איתכם סט, כן? הסט הזה אומר השולחן הזה והמפה הזאת. עכשיו, למראית עין זה נראה מאוד פשוט להכין, אבל זה אכן כך, אבל עדיין יש פה איזה משהו שלא כולם נגעו בו באופציה הזאת, וזה דבר חדש שרציתי ללמד אתכם. אז נניח שיצרנו שולחן, כן? יצרנו שולחן, ואנחנו רוצים ליצור לו מפה. מה שאנחנו עושים זה, אני... לא, בעצם בוא נשאיר את זה. אני מאמין שכולכם יכולים ליצור שולחן בסיסי כזה, לא סיפור. מה שאתם תעשו זה אתם תיצרו פוליגן צילינדר, נעלה אותו קצת למעלה, כן? בעזרת הסקייל טול תגדילו אותו, תפנו לאטריביוטס שלו, פולי צילינדר 4, נעלה לו סאב דיוויז'ן, אז אתם רואים מה קורה פה, סאב דיוויז'ן קאפס, שזה מלמעלה. כן, בואו אני אראה לכם מה עשיתי, זה אלה הקווים האלה, הוספתי לו קווים למעלה ונלחץ עליו לחצן ימני. אתם לא רואים את התפריט הזה, זה תפריט שרק אני רואה, אני לוחץ ממושכות על לחצן ימני בעכבר, בוחר face, תבחרו גם אתם, ואז תשחררו את הכפתור ואני תוחם את האזור הזה של הצילינדר, ככה, מתחתיו ובאמצע שלו, ובוחר את כל הפייסיז האלה, אתם רואים כל אלה. עכשיו, מה שעשיתי, נמנעתי מלבחור את כל אלה שלמעלה. אז כל אלה שלמעלה, אתם רואים, זה... יש חיווי אדום לזה, וכל אלה שבצד זה חיווי ירוק. כי בכל זה מה ש... זה ההבדל בין משהו שכבר בחרתם למשהו שלא. מה שקורה כרגע, אני לוחץ delete במקלדת, מוחק את כל הצורה הזאת, ובעצם... משאיר רק את המכסה העליון של הצילינדר, לוחץ פעם או פעמיים F8 במקלדת, מוודא שבעצם הכפתור function F-lock שלנו פועל, נורת חיווי שלו פועלת, דולקת, וזה מחזיר אותנו ל-object mode, מצב שבו כל הקווי מתאר שלנו, כל הצורה היא בסימול ירוק כזה. אוקיי, אפשר לשים לב או הסקייל טול שלנו נמצא בתחתית המכסה הזה. זה כי מאיה עדיין חושבת שהצילינדר קיים פה, כאילו היא יודעת שלא, אבל היא לא יודעת מה אתם רוצים לעשות, אז עד שאתם לא מורים לה היא לא תעשה את זה. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה למרכז את הציר, שזה הציר פיבוט של הצורה הזאת, בעצם למרכז המכסה הזה. איך עושים את זה? בוחרים פה ב-Modify, Center Pivot, למדנו את זה באחד השיעורים הקודמים שלי, והנה הציר חוזר למקום הטבעי שלו. אפשר ככה בעזרת ה-Move Tool להוריד את המפה קצת לגובה כזה, כן? לא יותר מדי גבוה מעל השולחן, זה מאוד חשוב. אנחנו נבחר את השולחן, את החלק העליון של השולחן. שימו לב, אני משתמש רק בפוליגונס, כן? לא בסרפסס או משהו אחר, רק בצורות של הפוליגונס, כן? אלה. תבחרו את השולחן, תקשו פה לטאב שנקרא N Dynamics, וב-N Mesh, כן? אתם בוחרים Create Passive Collider. בחרתם את זה, וזה בעצם מאיה אומרת ל... חלק הזה שבחרתם לפני זה, מעכשיו אתה, יש לך ייחוס של עצם קשיח. בעצם כל גוף שיגע בשולחן הזה, יתייחס אליו כאל עצם קשיח. וזה טוב לנו למפה בעצם. אז אני בוחר את המפה, ניגש שוב פעם לטאב של NMesh, אבל בשונה ממקודם אני בוחר Create N Cloth, אוקיי? אתם בוחרים את זה, אתם מוודאים שפה רשמתם 200, כן? אם לא תרשמו עכשיו 200,
שיהיה לכם 200 פרימים בסצנה, אני אכוון את המצלמה למצב כזה, ואני אלחץ פליי. שימו לב מה קורה עם המפה. מפה פוחתת, כן? ובעצם השולחן בולם אותה, כן? עכשיו אני לוחץ סטופ, כן? וניגש ל-end slower, לטאב של end slower, בוחר entire state ו-set from current, אוקיי? סליחה, תחיצו על המפה ואז תעשו את זה, end slower, entire state, set from current, אוקיי? מה שכרגע עשינו זה שעצרתי את הסרט בפריים 40, אתם עצרתם את זה אולי ב-50. חשוב לשים לב שהמפה לא מתחילה להתגלץ מהשולחן ולעצור את זה לפני שהאקט הזה קורה. ברגע שעשיתי את זה, ברגע שעשיתי את הפעולה של ה-end slow ו-entire state set from current, ברגע שאני אעביר את הסרט לתחילתו, המפה תישאר באותה נקודה שעצרנו אותה מקודם, את הסרט. ואני אלחץ שוב פעם play ואתן למפה להמשיך את הקטע הזה שהיא נוחתת על השולחן. עכשיו אני עוצר אותה שוב פעם, הגענו לפריים 24 בערך, ככה זה אצלי, אני לא יודע איך זה אצלכם. אתם עושים end slower, entire state, set from current. עכשיו, מצב כזה המפה נראית לי פחות או יותר בסדר, אבל התחילה איזושהי תנועה של גלישה מהשולחן, וזה מאוד מפריע לי, ואני לא רוצה שזה מה שיקרה. אז מה שאני עושה, אני ניגש לתחילת הסרט, וניגש ל-modify ו-freeze transformation. אחרי שעשיתי את זה, אני ניגש ל-edit, ואומר למאיה למחוק את כל ההיסטוריה של מה שקרה עד עכשיו עם המפה הזאת. אני לוחץ delete by type, history. ובעצם עכשיו, גם אם אני אפעיל את הסרטון, המפה תישאר במקום שלה ולא תזוז. אוקיי, טוב מאוד. עכשיו המפה נראית פחות או יותר נורמלית, אני קצת רוצה שהיא תיראה יותר גמישה, ושהיא לא תיראה כזה, כאילו זה חתיכת קרטון שנפלה על השולחן. אנחנו ניגש לטאב פוליגונס, mesh, וסמוד, אוקיי? עכשיו היא יותר רכה, יותר נינוחה, ואפשר להשאיר את זה ככה. בוא נראה מה אנחנו קיבלנו פה. אני רגע יוסיף איזושהי דמוי רצפה כזה לסצנה הזאת, כדי שאני אוכל לראות מה אני רואה פה, ונעשה רינדור ראשוני. הרינדור הראשוני הוא במקרה שלי יוצא ככה. אם אתם רוצים לקבל את אותה תוצאה, אני אראה לכם איך עושים את זה. יש פה המון שמש בסצנה. זה לא מפריע לי כרגע, אבל בואו נראה מה אנחנו עושים בשביל להשיג את אותה איכות תמונה. ניגשים פה לטייק הזה. זה נקרא Render Setting. אתם משנים פה Render Using the Mental Ray, ובקואליטי אתם יורדים לטאב שנקרא Ray Tracing. כן, משנים את זה ל-10, אצלכם במקרה שלכם זה יהיה 3, 1, 2, משנים את זה ל-10, 10, 20 או 10, 10, 10, ואם המחשב שלכם ממש חלש וישן, תשאירו את זה על איך שזה, ושזה במקרה ההוא זה אמור להיות 3, 2, 2, 1, לא, 3, 2, 1 או משהו כזה, 3, 1, 2. למעלה יותר יש את Max Sample Level, גם את זה תשאירו כמו שזה, אני מעלה את זה ל-3, שוב פעם זה בהתאם למחשב שלכם, ותעברו לטאב Indirect Lighting. פה ב-Environment, תחת הטאב של Environment, תבחרו ב-Physical Sun and Sky, תלחצו Create. מרגע שלחצתם Create, הופיע לכם חיווי של Delete. זה מה שאתם צריכים, תלחצו Close, אוקיי? ואז בעצם אתם תראו את אותה תוצאה כמו שאתם רואים עכשיו פה אצלי. בעצם זה מה שזה נותן, ה-Create Physical Sun and Sky, זה נותן תאורה ויוצר רקע של שמיים וכביכול אדמה. רקע בסיסי כזה, זה מאוד נחמד, אפשר לראות את הדברים שאתם יוצרים בצורה יותר נחמדה. אוקיי, זה לשיעור הזה, בשיעור הבא אנחנו ניצור איזה שהם כמה דברים ככה על השולחן, ונמשיך וניתן טקסטורה, וגם נעשה משהו לגבי
התאורה שלנו. אוקיי, אז ביי בינתיים, תודה שצפיתם, סאבסקריבו, תלחצו לייק, וזהו, שיהיה לכם יום טוב, להתראות ונפגש בסרטון הבא. ביי, יום טוב.